אני רוצה להשיב לשאלה שאני שאלתי מכמה מאמנים אישיים ויועצים אישיים, והשאלה שאני שאלתי היא איך בעצם אפשר לשפר את הייעוץ, איך בעצם לייעץ למישהו שבא אליך לייעוץ, איך לעזור לבן אדם. וכמובן שהשאלה הזאת היא לא רק לגבי מאמנים אישיים, היא רלוונטית גם לכל אחד ואחד, גם הורה שצריך לייעץ לילד שלו משהו, זה גם כן נקרא מאמן אישי, גם מישהו שמייעץ למישהו בעבודה מה לעשות, זה גם כן סוג של מאמן אישי. וכמובן שגם בן אדם שמייעץ לעצמו מה לעשות, זה גם כן נקרא סוג של מאמן אישי, יועץ אישי וכו'. והשאלה אני שואל את זה בעצם איך לייעץ למישהו אחר, והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. כמובן שכולם עושים אותה אינסטינקטיבית, אבל נסביר אותה ונגדיר אותה. העניין הוא די פשוט, כאשר מישהו בא לבקש ממך עצה, מה שאתה צריך לעשות זה להכניס את עצמך לתוך הראש שלו, לנסות לחוות בשלמות את מה שהוא חווה, בשלמות לחוות את מה שהוא חווה, עם כל התסביכים הרגשיים, עם כל הבעיות הרגשיות, עם כל התסכולים, ואחר כך לנסות לקחת את מה שאתה יודע ולהלביש אותו על אותו בעיה של האדם האחר, לבדוק ולראות איך הדבר הזה עובד, ואז לקחת את אותו דבר שעובד ולתת אותו לאותו אדם אחר. ואני אסביר ואתן דוגמה, ולפני הדוגמה שניתן זה, ניתן עוד איזה סוג של המחשה, משל למה הדבר דומה, לכוס מים חמים וכוס מים קרים. לוקחים את הכוס מים החמים, עוד לדוגמה לוקחים גוף חם, נגיד ברזל רותח, מכניסים אותו לתוך מים קרים והם מחממים את המים הקרים. איך זה עבד? פשוט יש דבר שנקרא התפשטות חום, החום עבר מגוף אחד לגוף אחר, זאת אומרת גוף אחד, ישות אחת, העבירה מתוך האנרגיה לאנרגיה במובן ההגדרה של הדבר, העבירה אנרגיה לישות אחרת. וניתן דוגמה לצורך העניין. נגיד לדוגמה שבא בן אדם להתייעץ בנושא של חרדות. בן אדם בא להתייעץ בנושא של חרדות, בן אדם אומר, יש לי חרדה באיזה משהו. והשאלה נשאלת זה בעצם מה לומר לו, איך לעזור לו, איך להתמודד עם החרדה. וכדי לעזור לבן אדם שבא עם חרדה, ובעצם נכניס פה עוד איזה נקודה, והיא שהיחיד שיכול לעזור לאדם להתמודד עם חרדה, זה רק מי שמסוגל להתמודד עם החרדה הזאת בעצמו. כי אם אתה עצמך לא מסוגל להתמודד עם החרדה הזאת, איך תעזור למישהו אחר להתמודד עם החרדה הזאת? ואני אחדד את הדבר, העניין פה זה לאו דווקא אם אתה יכול להתמודד עם החרדה הזאת, כי יש הרבה אנשים שהם יכולים, נגיד לדוגמה, בן אדם לא מפחד מג'וקים, אבל הוא לא יכול לעזור לבן אדם אחר שמפחד מג'וקים. הוא לא מפחד, אבל השני מפחד. מה לעשות שהשני מפחד ואתה לא מפחד? אז מה? אז עובדה שאתה לא מפחד, ועדיין אתה לא יכול לעזור לשני להוציא אותו מחרדה מג'וקים. כשאני אומר שאם אתה לא מפחד במשהו, אתה יכול להוציא אותו, אתה יכול להוציא אדם אחר ממנו, הכוונה ברמת הקושי. זאת אומרת, כל אחד בחיים יש דברים שהוא מפחד ממנו. כל אחד יש משהו שהוא מפחד ממנו. מי שרוצה לבדוק במה הוא מפחד, פשוט שיעשה רשימה של הדברים שהוא רוצה. שיעשה רשימה של הדברים שגורם לו להרגיש טוב. ככל שיש יותר דברים שאתה רוצה, הדברים שאתה רוצה יותר, הם בעצם הפחדים הגדולים ביותר שלך. מה שאתה רוצה יותר, אם תעשה, בן אדם שעשה רשימה של הדברים הכי חשובים לו בחיים, הדברים הכי חשובים בחיים הם העונש הכי גדול של האדם. הרצונות של האדם זה העונש שלו. הדברים שאתה הכי רוצה אותם, זה בעצם החרדות הכי גדולות שלך, החרדה שלך לאבד את מה שאתה מאוד רוצה. עכשיו תעשה רשימה של הדברים שגורם לך להרגיש טוב, מה שגורם לך להרגיש עוד יותר טוב, זה בעצם החרדה היותר גדולה שלך, כי אתה מפחד לאבד אותו. אם הטוב שלך תלוי באיזה משהו, אז אתה מפחד לאבד אותו, כי הטוב שלך תלוי באיזה משהו, וככל שאתה מרגיש יותר טוב בזכות איזה משהו, בזכות, לאו דווקא שאתה מרגיש טוב עם משהו, שאתה מרגיש טוב בזכות משהו, אז אתה עוד יותר מפחד לאבד אותו. ובכל מקרה, כל אחד יש לו איזה רשימה של חרדות, והרעיון הוא שיש בזה דרגות קושי, כי כל אחד בחיים יש דברים שהוא לא מפחד מהם, יש דברים שהוא לא מפחד מהם, וכל אחד יש דברים אחרים שהוא כן מפחד מהם, וזה הכל לפי רמת הקושי ולפי משמעות שהאדם מייחס לדבר. ובן אדם שיש לו לדוגמה חרדה מג'וקים או פוביה כזו או אחרת, לדוגמה, בעצם העניין פה זה לא שהוא מתמודד עם הג'וק, הוא בעצם מתמודד עם המשמעות שהוא מייחס לג'וק, עם הפוביה שיושבת לו על הג'וק, עם הדמיון שיושב על הג'וק, עם המשמעות שהוא מייחס לעניין שלו עם הג'וק, או כניסה, או פחד להיכנס למקומות סגורים, או פחד מאנשים, או פחד מפני קהל, או כל פחד אחר. והרעיון הוא שמי שיכול לעזור לבן אדם להוציא אותו מפחד כזה, זה רק מי שהוא באופן אישי התמודד עם רמת קושי, באותה רמת קושי של האדם שבא אליו לקבל אימון או ייעוץ. וכאשר מישהו, לדוגמה, ניקח נגיד לדוגמה את הנושא של החרדות, כאשר בא בן אדם
לבקש טיפול בנושא של חרדות, מה שאת בעצם צריך לעשות, המאמן או היועץ צריך לבוא לאותו אדם, והוא צריך לנסות לחוות את עוצמת החרדה של אותו אדם. לדוגמה, אם נגיד בן אדם בא ייעוץ איך לצאת מפוביה של פחד מחרקים, לדוגמה, פחד ממשהו כלשהו. עכשיו, אתה עצמך, אם אתה שם בן אדם עצמו, ישים את עצמו במקום האדם השני, אומר, כן, אבל אני לא מפחד מחרקים כמו, אז איך אתה יכול לעזור לו? אם אתה לא מפחד כמו, אז איך תעזור לו? זה לא יעזור לך שתגיד לו, תקשיב, אל תפחד. אבל אתה בכלל לא חווה את הפחד שלו, אתה חייב לחוות את הפחד שלו, כדי שתוכל לעזור לו. אז מה זה אומר בפועל? אז מה צריך לעשות בפועל? בפועל אתה צריך, האדם צריך לנסות לגלות מה הסיבה שבגללה אותה אדם מפחד. לדוגמה, אם נגיד הוא מפחד מג'וקים, צריך לנסות, המאמן צריך לנסות להסתכל על הג'וקים מנקודת המבט שממנה מסתכל הנועץ, המאומן, מנקודת המבט שהוא מסתכל על הג'וקים. לדוגמה, תבדוק. הוא מפחד עכשיו מג'וקים. למה הוא מפחד מג'וקים? אתה לא מפחד מג'וקים. למה הוא מפחד מג'וקים בעוצמה כל כך גדולה? תבדוק מה המשמעויות שיש לג'וקים עבור אותו אדם. למה הוא כל כך מפחד מג'וקים? מה הסיבה? ואם הסיבה הזאת נראית לך טיפשית, אז אתה עדיין לא יכול לעזור לו, כי אתה עדיין לא יכול לחוות את הפחד שלו. הבן אדם צריך לנסות להכניס את עצמו לתוך הראש של האדם השני. אתה צריך, בצד האמת, אתה צריך לנסות לחוות את החרדה של האדם השני. ואם תחווה את החרדה של הצד השני, עכשיו, אחרי שאתה מצליח להכניס את עצמך לחרדה של האדם השני, אחרי שאתה מצליח לפחד כמו האדם השני, אחרי שאתה מצליח לחוות את הבעיה כמו האדם השני, וזה לא דווקא חרדה, הכוונה כל בעיה, כל התלבטות, כל קושי, אתה רוצה לייעץ לבן אדם, אתה חייב להיות הוא קודם כל, ברמה הרגשית בעיקר. כי יש הרבה אנשים שאומרים, כן, אבל אני במצב שלא אני בא, אני מתמודד עם זה בקלות. אבל אתה יכול להתמודד בקלות במצב שלו, לא כולל המצב הרגשי שלו, נראה אותך במצב הרגשי שלו, עם התסכולים שלו, עם הייאוש שלו, עם הדיכאון שלו, עם התסביכים שלו, ואז מתמודד. לא חוכמה להגיד, כן, אני במקרה הזה אני פותר את זה. לא, נראה אותך עם התסביכים שלו פותר את זה, עם התסביכים הרגשיים. ואם אתה רוצה, מי שרוצה לייעץ טוב, צריך להיכנס לנעליים של האדם השני באופן מוחלט, צריך להתאחד באופן מוחלט עם התודעה של האדם שמולו, ממש להיות אחד עם האדם שמולו. וממש לחוות על עצמו את כל התסביכים, את כל התסכולים, את כל הבעיות, את כל הפחדים, את כל החרדות של האדם שבא להתייעץ איתו. ואחר כך, אחרי שהצלחת להיכנס לראש של האדם שבא מולך, עכשיו תנסה לבדוק מה בידע שלך שאין אותו לאדם השני, מה יש בידע שלך שיכול לעזור לאותו חרדה. ואחרי שאתה בעצם מכניס את עצמך לנעליים של האדם השני, חווה את החרדה שלו, חווה את הפחד שלו, חווה את הלחץ שלו, חווה את התסכול שלו, חווה את העצבים שלו, ממש מרגיש, אותו מבחינתי שזה גם יהיה אותו תחושות, אפילו תרגיש את מה שהוא מרגיש. אחרי שעשית את זה, ועכשיו אתה יודע מה הפתרון, כי עדיין יש משהו שאתה יודע אותו, שהוא לא יודע אותו, כי לכן הוא בעליך, כי משהו שאתה יודע שהוא לא יודע. עכשיו תנטרל באמצעות הידע שלך את הפחד שלו. עכשיו, אחרי שהרגשת את מה שהוא מרגיש, עכשיו תשתמש בידע שלך, אחרי שאתה מתוסכל כמו, אחרי שיש לך את כל התסביכים שלו, עכשיו תוסיף את הידע שלך כדי לפתור את המצב שלו. ועכשיו, אחרי שזה נפתר, הבעיה, ויצאת מהחרדה, כאילו הכנסת את עצמך לנעליים של החרד, האדם החרד שבא לך, הכנסת את עצמך לנעליים שלו, עכשיו, השתמשת בידע, הוצאת את עצמך מהחרדה, עכשיו את הידע הזה תעביר אותו לאותו אדם שבא אליך לייעוץ. אותו דבר גם לגבי כל רעיון. אני ברמה הכללית יותר, כשמישהו בא ומבקש ממך להסביר לו משהו, איך אפשר להסביר לו את הדבר הזה בצורה שהוא יבין אותה, פשוט תנסה להסתכל על הדברים דרך נקודת המבט שלו. תנסה לחשוב מה הוא מבין, מה הוא חושב, איך הוא מתייחס, מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, מה התסביכים שלו, מה התסכולים שלו, מה השיגונות שלו, מה הדמיונות שלו, ותנסה לבדוק עכשיו, אוקיי, לא איך אני רק אומר לו את הדבר, אלא איך אני אומר לו את זה מנקודת המבט שלו. ואני אוסיף פה עוד איזה נקודה, ובעצם אחרי שהבנת את זה, עכשיו אתה יכול להוציא כל אחד מכל בעיה. וכמובן, ועוד פעם, אם נחזור לדוגמה לעניין של הג'וקים, אז רק אם אתה עצמך מסוגל להתמודד עם חרדה באותה עוצמה של ההוא שחרד מג'וקים, רק אתה מסוגל להוציא אותו מהחרדה הזאת. ועכשיו ניתן פה עוד איזה נקודת מבט, והיא איך בעצם איך להעביר מסרים בצורה פשוטה. זאת אומרת,
ברגע שבן אדם בא למאמן אישי או ליועץ או פסיכולוג או וכו' וכו', הוא צריך לקבל, עכשיו האדם רוצה להעביר מסר לבן אדם אחר, והשאלה היא זה בעצם איך לעשות את זה בצורה פשוטה שגם השני יבין. וכאן אני אתן איזה נקודת מבט, והיא שכל הרעיונות שבעולם יש ביניהם חיבור, כל הרעיונות שבעולם יש ביניהם דרך שמובילה מרעיון אחד לרעיון שני. זאת אומרת, מכל רעיון שבעולם אפשר להתעמק בו ולהגיע לתוך רעיון אחר. וכאשר אני אומר את זה, אני מתכוון לומר אפילו דבר מפוחו. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד ניקח את ההגדרה של אהבה, מי שיחקור אהבה לעומק, בסופו של דבר הוא יגיע לשנאה. מי שיחקור שנאה לעומק, בסופו של דבר הוא יגיע לאהבה. לא משנה. כל הרעיונות בעולם מחוברים אחד לשני בצורה כלשהי. וכאשר אתה רוצה להעביר למישהו מסר, הדבר הטוב ביותר לעשות זה להעביר לו את המסר דרך השכל שלו. ואיך אתה יכול להעביר לו את המסר דרך השכל שלו? לא להגיד לו, תאמין לשכל שלי, תקשיב לשכל שלי. להגיד לו, לא, תקשיב לשכל שלך, ובדרך השכל שלך תבוא לשכל שלי. ואיך עושים את הדבר הזה? אחרי שאתה מבין, אם אתה מצליח להבין, לא פעם, זה מדובר פה על משימה רצינית, אבל ככל שיש לאדם יותר שכל, הוא מצליח להבין איך מתוך הטיעון שלו, איך מתוך החשיבה שלו, אפשר להוביל אותו לחשיבה אחרת או לחשיבה מנוגדת, עכשיו בעצם אתה מסוגל להסביר לאדם השני את הדבר בצורה יותר קלה. זאת אומרת, לדוגמה, אני אתן רק דוגמה קטנה. מצד האמת, לכל בן אדם בעולם יש בחירה חופשית, מוחלטת על הכל. כשאני אומר על הכל, הכוונה על הכל, הכל כולל הכל, כל מה שנכנס במילה הכל, יש לאדם בחירה חופשית. מצד שני, בו זמנית, לכל בן אדם בעולם אין שום בחירה חופשית על שום דבר. וכשאני אומר לשום בן אדם בעולם אין שום בחירה חופשית על שום דבר, כשאני אומר שום דבר, אני מתכוון לשום דבר. לאף אחד אין שום בחירה חופשית על שום דבר. ואיך זה יכול להיות? זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, מישהי, בשני המקרים, גם בן אדם שמתחבר לאין בחירה חופשית, גם בן אדם שמתחבר ליש בחירה חופשית, בשניהם בסופו של דבר הוא מגיע לעולם שכולו טוב. עולם שכולו טוב, כרושו שהוא מרגיש טוב באופן מוחלט, בלי שום בעיה, בלי שום שאלה. וכאשר לדוגמה בא בן אדם, נגיד לקבל עצה, מה שצריך לעשות זה לזהות אצלו את הנקודה שלו, לזהות. מה הוא חושב? הוא חושב שיש לו בחירה חופשית, הוא חושב שאין לו. אם הוא חושב שיש לו, בוא נשתמש בבחירה החופשית שלו כדי להוציא אותו מהבעיה. ואם הוא חושב שאין לו בחירה חופשית, אז בוא נשתמש בזה שאין לו בחירה חופשית כדי להוציא אותו מהבעיה. ואני אתן את זה מאוד כיוון. נגיד בן אדם שעצלן, פשוט צריך לבדוק מה יותר קל לו, קל יותר להיות עצלן או קל יותר להיות זריז. כי מצד האמת, אפשר להוציא כל אחד מכל בעיה בכל דרך. מי שיהיה עצלן בשלמות יהיה מאושר, מי שיהיה זריז בשלמות גם יהיה מאושר, מי שיהיה תכליתי בשלמות יהיה מאושר, מי שיהיה חוסר תכליתי בשלמות גם יהיה מאושר, מי שיהיה ממוקד בשלמות יהיה מאושר, ומי שיהיה ממוקד בחוסר שלמות, מי שבכלל לא יהיה ממוקד בשום דבר, גם הוא יהיה מאושר. בכל מקרה, הוא פשוט שככל שאדם יותר חכם, ככה הוא מבין איך מכל דבר אפשר להגיע לכל דבר. ואם אתה מבין איך מכל דבר אפשר להגיע לכל דבר, אז אתה גם יכול להוביל כל אחד מכל מקום לכל מקום. מכל שכל אתה יכול להוביל אותו לכל שכל אחר. עד שבסופו של דבר אתה מגיע לאחדות שהכל טוב. ובשורה התחתונה, הנושא הוא פשוט. שים את עצמך במקומו של האדם שבא להתייעץ איתך, תנסה להבין את מה שהוא מבין, אתה חייב להבין את מה שהוא מבין, ויש פה עוד דבר, כי אם אתה לא מצליח להבין את מה שהוא מבין, זה אומר שאתה עצמך טיפש. ולמה אתה עצמך טיפש? כי אתה, כי ברגע שמישהו בא לשאול אותך שאלה ואתה לא מבין את השאלה שלו, ואתה לא מבין את הטיפשות שלו, ואתה לא מבין את החרדה שלו, זה אומר שאתה לא מבין חלק מהמציאות. ואם אתה לא מבין חלק מהמציאות, זה אומר שאתה עצמך טיפש. ולכן מחויב המציאות, מוכרח עבורך, לנסות להבין את השני ולנסות לחוות את החרדה שלו ולהבין את הפחד שלו ולהבין את התסכול שלו ולהבין את ההתלבטות שלו, כי זה חלק מהמציאות, אתה צריך להבין את המציאות. ואחרי שתבין את המציאות דרך הנקודת מבט, גם דרך העיניים של האדם השני, עכשיו תוסיף לזה את מה שאתה יודע, תנטרל בזה את החרדה, תנטרל בזה את הבעיה, ואת זה תיתן לאדם שבא להתייעץ איתך. ובסיכומו של דבר, ככל שאדם יותר חכם, ופרוסה לפניו כל תמונת המציאות, כל מה שיש במציאות הוא מבין, הוא רואה את המיקומים של כל הדברים, כל דבר איך מוביל לכל דבר, כל דבר איך קשור לכל דבר, ומילא אדם כזה יכול להוציא כל אחד מכל בעיה בעולם, כי בעצם הוא רואה את ההקשרים שיש בין כל הדברים, ויכול לנפט כל אחד מכל מקום לכל מקום. ואיך מגיעים לזה? על ידי אמת. כי מי שיהיה מספיק אמיתי, בסופו של דבר הוא יצליח לצאת מהמשחק, להסתכל על הכל מבחוץ ולראות את האחדות שמחברת את הכל, ואז המילה, בגלל שהוא כבר נמצא מחוץ למבוך, עכשיו הוא יכול לנווט את כולם בתוך המבוך כדי לצאת מהמבוך, ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי.